מה אתם רואים? גרוטה, אה? חור שבחיים לא הייתם נצרים להסתכל עליו. בשבילכם זה מזבלה. תראה איזה מרחבים. בשבילנו זה בית. בלי שכירויות, בלי ארנונה. משפחה. אין כמו ארוחת ערב עם האישה והילדים. זה גן עדן. אמרנו בלי טילים. עולם ורוד אפשר לראות רק דרך גמרות. יאללה, תניה. איזה לעולם! יש חוב ענק על השמיני. כמה החוב? 750,321. אני רוצה שכל אחד יחשוב טוב טוב מאיפה אנחנו נהיה בכסף. הוא הבין שהשעון חול מתקתק. מה תעשה, תמכור חפשוש? יעני עוקצים אותנו. היי וואלק. מה זה הסירחון הזה? היום מטגן צ'יפסים. פוטטו. רוצה להבין מה קורה פה. אנחנו חייבים להציל את הכבוד של הישיבה, אז אתם משלמים. אתה לא מבין, זה לא אנחנו? אף אחד לא יוצא אותנו מפה, מה זה? זה בית שלנו. בחיים לא יהיה לנו בית כמו שבנינו פה, אה?